אני מברך את הרדיו הראשון, פרווי הרדיו, לציון עשר שנים לקיומו. אני רוצה לברך אותך, דוד בן בסט, ואת עובדי הרדיו, אתם משמשים פה לרבבות רבבות של מאזינים, מי יודע, אולי מאות אלפים, שהם חלק מהחברה הישראלית, והם תרמו בצורה אדירה לכל תחום שלנו, לכלכלה, ולביטחון, ולמדע, ולאקדמיה, ולתרבות, ולספורט, בכל תחום ותחום. בלי uh, הגבלה. והדבר הזה מאוד השאיר את כולנו. ויש לכם גם את התרבות המיוחדת והשפה הרוסית העשירה. אחד הדברים שאני עדיין צריך לעשות זה ללמוד לקרוא רוסית, כדי שאני אוכל גם ליהנות uh, מהתשדירים ומהספרות ומהאומנות, אבל השילוב הזה הוא כביר, הוא תורם בצורה בלתי רגילה למדינת ישראל, ואני חושב שהפכנו כאן לדבר חדש. ודבר מתחדש, בזכות ההשתלבות שלכם בחברה הישראלית, וחלק מזה זה באמת אמצעים כמו הרדיו הראשון. אנחנו ממשיכים בשילוב הזה, אנחנו פועלים בממשלה לעשות דברים שלא נעשו במשך שנים, בין השאר הטיפול בהשכלה בה, הגבוהה, התשתיות של הכבישים, ההשקעות בתרבות, ולראשונה אחר שנים רבות הממשלה בראשותי דואגת להגדלת סיוע ודיור ציבורי לעולים קשישים מברית המועצות. אני, אני התרשמתי מה, מהמצוקה הזאת של הקשישים הללו, שהם אחינו, הם חלק מאיתנו, וכמו שאנחנו דואגים לקשישים בכלל, אנחנו יודעים שפה יש מצוקת דיור שמוכרחים לתת לה מענה, ואנחנו נותנים מענה. וזה אחד הדברים שמסמכים אותי ונותנים לי תחושה של סיפוק. כי זה כמו לדאוג לעם, כמו לדאוג להורים שלי. ואני מבקש לברך את כולכם. בהמשך התרומה שאתם נותנים למדינה, יש לנו כלכלה חזקה ונמשיך לחזק אותה. צבא חזק ונמשיך לחזק אותו. מערכת לימוד שהולכת ומתחזקת עם השכלה, כי זה בסוף הכוח שלנו. הכוח שלנו זה מהמיזוג המופלא של שבטי ישראל שנמצא עכשיו בארץ ישראל. ואנחנו כולנו חלק מזה. אני רוצה שוב להודות אה, אה, לכל מי שעוסק בפעולה החשובה הזאת של רדיו אחד, הרדיו הראשון, ואני מודה לכם על תרומתכם לחברה הישראלית. אוספחה.